חלמת? כלום, אני כל כך דבר על זה. הבנתי הכל, הבנתי. בסדר, הבנתי. הציפור מסמלת את רוז, הבנתי את זה. הבנתי את הרגשות השם שלי, הבנתי את הכל. אבל עכשיו הבן אדם היחיד שאכלתי לדבר איתו על זה, מת. בסדר? אז אני אחיה עם זה לבד. אבל אני פה. כן, ומה את יכולה לעשות? חוץ מלפרש לי את החלום. את יכולה להפסיק לי אותם? לא, את לא יכולה להפסיק לי אותם, נכון? וכבר אני הצלחתי פעם, הצלחתי וזה חזר, וכל פעם שזה חוזר זה הרבה יותר גרוע, ובגלל זה אני לא... את לא יכולה לעזור לי. את לא יכולה לעזור לי, ואני מצטער שאני ככה. בסדר, אבל בגלל זה אף אחד לא נשארת, ובגלל זה אני לא יכול להיות. מה השם במה? לא, אני לא קשור, אני כבר לא יכול, אין לי כוח לזה. תסתכל. מה, אני די, תקשיבי, זה לא יעזור. יוד חייר, אוקיי? זאת אני. אני רוז. זה מה שמאיר רצה להגיד לך. אני רוז. אני לא מבין. אני רוז.